רגע, סיגן את השמן ושום. הנה מגירה אהובה עליי וקצת מלח, רגע. אני אוריד את האש. יופי. ונראה לי נשים על זה לימון. טוב, בינתיים אני אקח את זה. אני אסגור קצת, עוד מעט זה יהיה מוכן, ואני אכין את צ'יפס. טוב, הלכנו לעשות סיבוב לפני המדורות, לעשות ריצה. תראו איזה יופי. עוד לא התחילה. הולך פה עם המדורות, מטורף. שהיום אפשר לשמוע שירים, ויש גם, הבנתי חצי גמר של האירוויזיון. אתמול נכנסתי להסתכל על הדף של נועה קירל, וואו, איזה דמות להשראה. בחורה בת 21, אם היה אני מתביישת, אבל זה מאוד מרגש. וממש ממש דמות להשראה. אבל מה ש... כאילו, אני אומרת לעצמי, אפשר מצד אחד לשמוע שירים. מצד שני, זה מזכיר לי שכל פעם שיש ל"ג בעומר, זה אזכרה ל-42 בחורים שנהרגו באסון מירון, שזה מזעזע, פשוט מזעזע, שיש להם את האזכרה באותו יום של רבי שמעון בר יוחאי. ומצד אחד, נזכרים... אבל מצד אחד גם נזכרים שיש אזכרה עם, אצל רבי שמעון בר יוחאי, ביום של רבי שמעון בר יוחאי, שזה גם דבר שגם מצמרר בהחלט. אז באמת שיהיה לעילוי נשמתם ושהמשיח כבר יבוא. אז שיהיה להבדיל יום טוב ומקסים, ועכשיו אנחנו אחרי העומר, ועכשיו שעונת השמחות, אז כל מי שרוצה כיסוי ראש לשמחות ועיצוב לאירועים, מומלץ לתאם תור מראש, כיוון שכמו שאני יודעת, התקופה הזאת מאוד לחוצה, ואפשר לחכות שעות לתור, אז שיהיה לכם בהצלחה ומזל טוב. ביי ביי.